האמת היא
טוב. את מבינה? זה מאוד משעמם להיות תקוע פה כל היום. כן, אני מבינה, אבל... אתה לא יכול לרדת? לרדת? אני לא... תן לי! אני אעזור לך. תודה. אבל, רגע, אבל איך אני... אני לא כל כך מבין בדברים, אבל אני חושב שאולי אם תשני את הזווית של המסמר, אני... אוי! אימא! שוב נפל לי קש. זה כואב? לא, אני פשוט מרים אותו ודוחף בחזרה. נפלא להיות חופשי! הבהלתי אותך? לא, לא, חשבתי שנפצעת. אבל לא הבהלתי אותך? בוודאי שלא. כך חשבתי. אני כזה נחיל גרוע. תראי, תראי את האהובים האלה. אני לא מצליח להפחיד אותם. מכמה יזו, הם באים גם כסדה שלי לאכול ולצחוק לי בפרצוף. אני כישלון אחד גדול, כי אין לי שכל. אבל מה היית עושה אם היה לך שכל? גפור בוער. זה אולי בצדק. אבל אני מוכן להתמודד